אבל ייתכן שהנגיף יתפרץ מחדש בגל שני, ואולי אף בצורה חמורה יותר. הקורונה הולכת להיות איתנו פרק זמן לא קצר. חיים בבית החולים השתנו מאוד בחודש האחרון. הערכנו לתרחישים מאוד מאוד קיצוניים ומאוד מאוד מטרידים. תרומות חיצוניות יוכלו לעזור לנו גם לשפר את הטיפול בחולים שמאושפזים במחלקות הבידוד, אבל גם לשפר את היכולת שלנו לחקור את המחלה ואת הטיפולים האפשריים לה, לנסות להשיג טיפולים יותר טובים עבורם.